איזופתיה הוליסטי. יצאנו לבדוק מה מסתתר מאחורי השם המסקרן, ומצאנו שיטת טיפול פורצת דרך וחדשנית, הנותנת מענה יעיל ומדויק בטיפול בבעיות שונות. כמו פוריות, בעיות עיכול ודלקות מעין, מתחים נפשיים, שפעות, דלקות גרון ואוזניים, עיכוב התפתחותי, אוטיזם, אלרגיות, אסתמה, בעיות של דרכי הנשימה ועוד. מדובר בטיפול מאוד יסודי ושורשי. איזופתיה הוליסטית מעוררת את כוח הריפוי הטבעי שטמון אצל כל בן אדם, ובכך מאפשרת להסיר מגוון מאוד רחב של סימפטומים, הן ברמת הגוף והן ברמת הנפש. השיטה, פיתוח ייחודי של שני ההומאופתים הישראלים, דרור פיליפ ומשה שמאי, מבוססת על עקרונות ההומאופתיה וחוק הטבע, דומה בדומה מרפא. לפי עיקרון זה, מפגש בין שני כוחות דומים, התרופה והמטופל, תגרום להיווצרות של תהליך ריפוי. הרמדי האיזופתית משקפת למטופל תמונת מראה אנרגטית של עצמו, ומעוררת בו בתגובה לכך את כוח הריפוי. לאחר תשאול בו מתקבל מהמטופל מידע מקיף וממצא, נכנס המטופל לחדר מבודד, בו מתבצע תהליך התאמת התרופה, הרמדי, על ידי לקיחת דגימה מהשדה האנרגטי של המטופל באמצעות האקומולטור. האקומולטור, מכשיר מיוחד שהותאם על מנת לדגום את השדה האנרגטי של המטופל, מונח על גבי גופו. לאחר כמה דקות, המטופל מוציא מהאקומולטור את ליבת הברזל שכוללת כעת תמצית M של השדה האנרגטי שלו, ומוסר אותה למטפל, המפיק ממנה את התרופה, הרמדי, המותאמת בצורה מדויקת למטופל. גוף האדם מורכב בעיקרו ממים, המוליכים תכונות ומושפעים מכל שינוי ותמורה אנרגטית. ברגע שנוצר מפגש בין המידע האנרגטי של הגוף לבין התרופה שמכילה מידע אנרגטי זהה, מתעורר באדם כוח שלישי, כוח הריפוי, המוביל לשרשרת של שינויים, העלמת סימפטומים גופניים, הפחתת מתחים ושינוי רגשי. קיבלתי המון כדורים, כ-12 במספר. הייתי נפשית רדודה, בלי חיוניות, מאוד עזרו לי. היום, אחרי כמעט שנתיים או יותר, אני על אף כדור. אנחנו הורים לילד על ספקטרום האוטיסטי. הגענו למשה ולאיזופתיה האוליסטית לפני כ9 חודשים. בתקופה הזו אנחנו רואים התפתחות עצומה אצל הילד. הפסקנו גם שימוש בריטלין. אנחנו מקבלים לכל אורך הדרך המון תמיכה ממשה, שזה נותן לנו כוח להמשיך ולטפס ולהאמין בדרך המיוחדת הזאת. ההתנסות שלי כמטופל מאיזופתיה הוליסטית הובילה אותי ללמוד את השיטה ולהפוך להיות מטפל מוסמך. אני מוצא את השיטה כבעלת יתרונות רבים, יעילה, ידידותית ולא יצירת לוט. מתוך נאמנות וקשר אישי בין מטפל למטופל, מהווה הבחירה באיזופתיה הוליסטית פתח למסע חדש ומיוחד אל בריאות פיזית ואל התפתחות אישית.